פרשת השבוע, שבת הזאת, בעזרת השם אנחנו נקרא פרשת בית חנן. בית חנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים אתה אכילות להראות את עבדך את גודלך ואת ידך החזקה, שירמיאל בשמיים ובארץ אשר עשיכם מעשיך וכי גבורותיך. יעבר ענה ויראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. מזרח הוא רבי עיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. וצוות יהושע וחזקהו גם יצאו, כי הוא יעבור לפני העם הזה והוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה, בנשב, בגיא, מול בית פרעה. ועתה ישראל, שמעי לחוקים ולמשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות, למען תחיו ובתם ורשתם את הארץ אשר אבוא אלו אבותיכם נותן לכם. לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגררו ממנו, לשמור את מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם. עיניכם הרואות את אשר עשה אדוני בבעל פאור. ככל האיש אשר הלך אחרי בעל פאור, ישמדו אדוני אלוהיכם מקרבך, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. אותה הפרשה הזאת עצובה. עצובה, עצובה, מי שמתבונן פה קצת גם במדרשים, עצוב. לראות את משה רבנו, את האדם הענק הזה שהתורה נקראת על שמו, זכרו תורת משה עבדי, את העבד הנאמן, את ה... לא כן עבדי משה בכל ביתי נאמן הוא, את הרועה הנאמן, רעיה מאמנה שמסר נפשו עלינו למוות וביקש מחנינה מספרך אשר כתבת למען עם שכביכול מרד בו ומרד באדונו וישא עגל ופשוט היה מוכן למות בשבילנו. ואני רוצה להגיד לכם יותר גם הרסה, לא רק שם הוא היה מוכן למות בשבילנו, לא רק במעשה העגל. אני שאלתי פעם שאלה גדולה, בסייעתא דשמיא, שאלה גדולה, ויצא לי תשובה גדולה. כאן אם תשימו לב, בפרשה שלנו ראינו עכשיו, שמשה רבנו אומר, ויתעבר אדוני בי למענכם, ולא שמע אליי. מה זה ויתעבר? נתמלא עליי עברה, כעס. משה רבנו מוכיח את עם ישראל פה, ספר דברים תוכחה. מה אומר להם? שם כעס עליי, מה היה צריך להיות כתוב? בגללכם. זה הלשון, נכון? שאני רוצה להגיד, זה קרה לי בגללך. שייך להגיד, זה קרה לי למענך? מה זה למענך? למענך זה בשבילך. המילה למענכם לכאורה פה לא מתאימה. אבל רבותיי, חשבתי על זה, והתשובה היא נפלאה. חשבתי על תשובה אמיתית ונפלאה בסייעתא דשמיא. רבותיי, אנחנו יודעים, שנורא עלילה על בני אדם, קדוש ברוך הוא עילת העילות וסיבת הסיבות, הוא סובב את הכל כדי שמשה רבנו לא ייכנס לארץ ישראל. ולמה? פה משה רבנו מגלה לנו את הסוד. חז"ל אומרים שאם משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל, הרי יש גמרא, מסכת קידושין, הגמרא אומרת על הפסוק, מזמור לאסף, אלוהים באו גויים בנחלתך, קראנו זה בתשעה באב, זה מופיע גם כן בתיקון חצות, מי שאומר, באו גויים בנחלתך, תימאו את היכל קודשך, שמו את ירושלים ליעים, נתנו את נבלת עבדיך מאכל לעוף השמיים, ושח חסידיך אל חייתו ארץ. שפכו דמה מכמיים סביבו את ירושלים ואין קובר. היינו חרפה לשכננו וכו'. מכירים. גמרא שואלת, מה זה מזמור לאסף? מזמור? מה, אתה שר? אתה שר ששם את ירושלים ליעים? אתה שר ששמו את נבלת עבדיך מאכל לעוף השמיים? אתה שר שבאו גויים בנחלתך, תימאו את היכל קודשך? מה אתה שר? אומרת הגמרא, קינה לאסף היה צריך להיות כתוב. קינה, זה קינה. קינה ממש, מתכוננים. אבל למה כתוב מזמור לאסף? אומרת הגמרא, למה כתוב באמת מזמור לאסף? מזמור שקילה חמתו בעצים ואבנים. בית המקדש אמנם נחרב, נשרף בעוונות הרבים שלנו. שעדיין אנחנו נמצאים בעוונות האלה, כי אם לא, הים נבנה גם. לא נאשים את האבות שלנו, אנחנו בתוך הקלחת הזאת. אז לכן, אומר מזמור לאסף, שהקדוש ברוך הוא השליך חמתו על עצים ואבנים. למה קוראים לזה עצים ואבנים? בית מקדש. כי כבר אנחנו יודעים, ארי הרוג הרגת, קמח טחון טחנת, בית שרוף שרפת, בית מקדש כבר לא היה בית מקדש, כי השם הסיר את שכינתו, ממילא אין בזה כבר חלות של בית מקדש, ממילא מה שעשית זה כלום.
ממילא, רבותיי, אז בית מקדש, הקדוש ברוך הוא ישליך בו את כל חמתו, בבית המקדש. שאם לא כן, איפה היה צריך להשאיר חמתו חס ושלום? על עם ישראל. אז בזכות בית מקדש, עם ישראל נשארו חיים. אז בזכות זה שהשם יקע בבית, נשארו בניו חיים. אז זה אומר מזמור לאסף. מה המזמור? שישליך חמתו על עצים ואבנים. רבותיי, עכשיו כל זה טוב, כל עוד משה רבנו לא בתמונה. אבל אם משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל, והיה בונה בית המקדש, אי אפשר היה להחריב אותו לעולם. אין דבר כזה להחריב אותו. הגמרא אומרת, במסכת מנחות הגמרא אומרת, שתדע לך, משה רבנו ודוד המלך זה שני אנשים ששונאיהם לא יכולים לשלוט במעשה ידיהם. אם משה רבנו היה בונה את בית המקדש, אפשר להחריב אותו. ממילא, מה היה צריך להיות? אי אפשר היה לתת להשליך חמתו על עצים ואבנים. אז מה השם היה צריך לעשות? להכות חלילה בעם ישראל. לכן אומר משה רבנו, ויתעבר השם בי, אתם יודעים למה? למה לא תיכנס לארץ ישראל? למענכם! כי אם אני אכנס, אתם תמותו! אז נשארתי בחוץ. שאנשים ילמדו להעריך את משה רבנו. רבותיי, ללמוד להעריך מי זה היה משה רבנו. אבל משה רבנו מתעונן עלינו. תשמעו, תשמעו איך אנחנו נראים, איך נראים בני האדם בדרך כלל. אני רוצה קצת לפתוח את העניין הזה. זה פשוט מזעזע, שאתה מסתכל על זה, אתה בא לך לבכות. אומר רש"י על הפסוק, איכה אשא לבדי תורככם ומעשיכם וריבכם. כך כתוב פרשה קודמת. איכה, מילה מזעזעת, מדברת בעד עצמה. אומר רש"י, איכה אשא לבדי, אומר רש"י, תורככם מלמד שהיו ישראל תרחנים. כן, היה אחד מהם רואה את בעל דינו נוצח בדין, אומר, יש לי עדים להביא, יש לי ראיות להביא, מוסיף אני אליכם דיינים, כאילו לא מאמינים בדיינים שלהם. חילה שאני בקושי קורא למקשה לראות בלי משקפיים, מה אני אעשה? ומסעכם, אומר רש"י, מה זהו מסעכם? מלמד שהיו אפיקורסים. הקדימו של לצאת מביתו, אמרו, מה רע בן אמרם לצאת? מה קרה? הוא יצא מהיום מהבית היום מוקדם. שמה אינו שפוי בתוך ביתו? כנראה הוא לא מסתדר עם אשתו. אתם שומעים? על מי מדברים? לא שומעים. מה שלא תעשה, ידברו עליך. כי אתה דתי, אם אתה רב בכלל, אוקיי? אחר לצאת, אם יצא מאוחר מהבית, אמרו, מה רע בן אמרם שלא לצאת? מה אתם סבורים? יושב ויועץ עליכם עצות רעות וחושב עליכם מחשבות רעות. אתם שומעים? כאילו מה שלא תעשה? והביטו העם אחרי משה עד אשתו עד האוהל. אמרה הסבירה שכולם הסתכלו על משה רבנו אחרי שהוא היה הולך לאוהל ואומרים תראה כמה הכתפיים שלו רחבות, תראה כמה הרגליים שלו שמנות, תראה כמה הידיים שלו גדולות. זה כל זה מהכסף שלנו שהוא גנב לנו. זאת אומרת, רבותיי, שזה לא התחיל מלפיד או מ... זה לא ליברמליזציה, זה לא לפידיזציה, זה קורוזיה במוח. יש בעיה לבני האדם להעריך את מי שעושה איתם טוב. אדם מוסר את נפשו ואת חייו למענכם ואתם חושבים שהוא חורש עליכם מזימות? אדם שהוא שיא השיאים של אהבת ישראל ואהבת השם והמושלם במידות והמתוקן ביותר הוא מקדים לצאת מהבית הזה, הוא רב עם אשתו. משה רבנו איש ריב ומדון חלילה. אבל איפה ההיגיון עומד מאחורי כל הדברים הללו? ובואו נמשיך. בזה אני אסיים. בריבכם מלמד שהיו רגזנים, אוקיי. מה? אני מנסה קצת לחשוב ביחד איתכם. מה אתה אמור להיות כדי להפיס דעת הציבור? מה אתה אמור להיות כדי לצאת ידי חובת ציבור? אם זה בכלל אפשרי. אתם יודעים מה התשובה? זה פשוט לא אפשרי. אתם יודעים למה? כי אנחנו רבותיי צריכים לעבוד על עצמנו ולנסות לראות מה השני עשה למעננו. זה בבית עם האישה. היא ככה, היא ככה, היא... אוקיי, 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 אוקיי. רגע, עצור שנייה, ומה היא כן עשתה למענך? אתם יודעים, הרבה פעמים אני יושב עם זוגות,
רגע, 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 רגע. קח דף, קחי דף. תכתבי לי לפחות 4 דברים שבעלך טוב. בדרך כלל זה עובד ככה. האישה כותבת איזה 10. והגבר... תגיד לך את האמת, אין לי. פשוט מטורף. הרבה פעמים שואל את האישה, את עובדת את בעלך? בטח! ואתה, אחד ענה לי תשובה שבכיתי במשרד. אומר לי, בעלי בן 18, אוהב. מה, אהבה זה בגיל 18? תגיד, אתה חי בסרט? מה, אתה בסרטים של הלבבות באוויר? מה זה אהבה? תגיד לי, מה? אנשים פשוט לא מבינים מה זה אהבה. חושב אהבה, הוא צריך להרגיש פרפרים. מה זה אהבה? תגיד, אתה משוגע? אהבה זה לאהוב את השני, פירושו של דבר, אני מוכן לתת בשבילו הכל. אני, והוא, וואו, הוא חלק ממני, הוא חלק מהחיים שלי, אני לא יכול בלעדיו. אני צריך אותו, הוא צריך אותו, שלמות. שרבה לא מבינים גם את השון של המילה אהבה. אהבה מלשון מיהב, מיהב בערמית זה לתת. יש כאלה חושבים שאהבה זה, הוא ייתן לי, אז אני אוהב אותו. ממש לא. רבותיי, מי שנותן, הוא האוהב. מי שמקבל, אוהב לקבל. הוא לא אוהב. הוא פשוט מרגיש שכבר חייבים לו. ולפעמים הוא אפילו מתעצבן. אמור לו, הביא גם עכשיו. הוא חייב לך משהו? מה הולך כאן? אנחנו מרגישים את זה אפילו כלפי הבורא. למה הוא לא נותן לי? תמשיך, פטיש בראש. למה הוא נותן לך פטיש בראש? אני גם שואל. למה אנשים חשובים שהכל מגיע להם? זה מה שאנחנו מבינים. משה רבנו נותן, נותן, נותן. משה רבנו, מה אתה רוצה? משה זה הוא רב, שייתן. ומה עם זה שאתה צריך להחליט משהו? מה, זאת אומרת, הוא רב, שיעשה. שאנשים חושבים שרב זה כאילו... אחד, לא יודע, רב או תלמיד חכם או דתי, זה אחד שכתוב לו פה בשלט, על המצח פרייר. הלו, בוא נה, יש לו חיים, יש לו משפחה, הוא מקדיש למענך. אז מה, הוא רב שיעשה? איפה זה בא הדיבור המטופש הזה? תעריך את מה שהוא עושה, הוא לא חייב לך כלום. זה שהוא חייב כלפי קודש הבריחו וכלפי עצמו, שהוא מרגיש שהוא חייב לעזור לכלל ישראל, זו מעלה. אבל אתה תראה את זה כ... מה הוא חייב? מה הוא רב? בשביל מה הוא רב? רבותיי, אני ממש מזדעזע לשמוע לפעמים את הגישה המטופשת הזאת, הלא נכונה הזאת, הגישה הזאת העקומה, שאנשים מסתכלים על דברים כאילו חייבים להם, וגם בעל כלפי אשתו היא חייבת לו, היא לא חייבת לך כלום, אח שלי, כלום. ודאי שאת צריכה לדעת מצד עצמה, שאנשים לא תשב נפה, יגידו, הרב אמר שאני לא חייבת כלום. זה לא מה שאני אומר. אני רוצה לומר שאישה ודאי, אישה טובה, עושה רצון בעלה, ובטח בעלי בעלה ושאלה לו עושה הכל טוב, הכל בסדר. אישה צריכה לתת מעצמה, זה ודאי. אבל לא בגלל שאתה תבוא ותגיד למה ולמה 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 יאמרו הגויים. וכל הזמן יש לו תביעות ומענות וטענות. אותה אני אומר לך, אני רואה לפעמים גברים, אני מזדעזע, יש לי צמרמורות. צמרמורות, זה בן אדם רע. אני אומר לכם, בן אדם רע, אכזרי. הוא לא עושה כלום, ויש לו תביעות מפה ועד אמריקה. הוא כמעט לא נמצא בבית, הוא לא נותן מעצמו כלום, הוא לא מוציא את אשתו לאף מקום. ולמה היא לא עושה ככה? ולמה היא לא עושה ככה? תגיד לי, איפה אתה חי? בן אדם הזה פשוט אגואיסט מוחלט, הוא רואה רק את עצמו, הוא לא רואה כלום. רבותיי, יש לנו בציבור כזו הרגשה שחייבים לנו. הבית הכנסת חייב לי, ההוא חייב לי, ההוא. אני רוצה להגיד לכם משהו נורא. הייתי אתמול, הייתי אתמול באיזה מקום, הייתי עם מישהו, היה צריך, היה חלוקת תיקים, היה צריך לקחת תיק. חכה שם. בואי נה, אדם לקח על עצמו, בן אדם פרטי, לקח על עצמו לחלק אנשים תיקים. הוא תרם את זה. מה זה התיק הזה? קחו את זה, תלכו לעזה עם התיק הזה, אני אקנה תיק יותר טוב, זה מה שאתם מבין? תגיד, אתה לא מתבייש? אני אומר לך, אני התביישתי בשביל... מה אתה... אתה יודע מה, מה אביא לך תיק אוכל? כזה שמושכים את החוט עם הסרוך של פעם, שעולה 2 שקל, שקל, דין פרוטה קדם, הייתי צריך לשקל את הרגליים, הוא חייב לך משהו. וקללות, וצעקות, ועצבים. תגיד לי, מישהו חייב לך פה משהו? הוא חתם לך חוזה, הוא... בואי נה, הוא נתן לי דבת ליבו, וזה לא תיק אחד, זה מאות, אני לא יודע אם לא אלפים. אתה יודע כמה כסף הוא השקיע על זה? ואתה בא, ו... זה פשוט מדהים, זה מטורף, אני אומר לכם, זה מטורף. זה טבע רע. רבותיי, אני שואל את עצמי, למה בית מקדש לא נבנה? למה הוא לא נבנה?
אבל מצד שני שואל את עצמי, בוא'נה, איך ייבנה? איך ייבנה? איך ייבנה בצורה כזאת שאנחנו ככה? לא מעריכים, לא יודעים להגיד תודה. כולנו אומרים תודה בבקשה סליחה, מעניין מתי? מעניין מתי? אנחנו שוכחים את זה. הקטע של הכרת הטוב, רבותיי, תדעו לכם, זה כל האדם. אדם שלא יודע להכיר טובה, הוא לא בגדר אדם. לדעת להכיר טובה, רבותיי, על כל פרט, על כל צעד, על כל שעל, ולעצמי אני מדבר, הלוואי שנהיה מושלמים בקצת מזה. מה אני מדבר? כדי שאני אתחזק בזה. חברים, להעריך, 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 להתבונן, להסתכל במעשים של הילדים בבית. כי אתה מרוויח שניים, א', שאתה מעריך את מה שהילד עושה, ואתה אומר לו את זה, אז הוא... יש לו כוח לעוד. המילה עידוד, יש שורש של המילה עידוד משורש עוד. אתה רוצה שיעשה עוד, תעודד. אז אתה מעודד, אז הוא קבל, וואו, אמור לי שזה טוב, יו, העריכו את מה שאני עושה. אחד שעושה, גם עושה וגם מזלזלים. נו, ככה עושים. לא עושה בכלל, אז הוא רוצה. לא רוצה לעשות. וזה בא מהאישה כלפי הבעל, וזה הבעל כלפי האישה. וזה לא משנה מה. וזה מה בילדים. עכשיו, מה הילד קונה? א', הילד קנה בזה שהוא יעשה יותר. ב', הילד למד גם כן לעשות את זה. מחר מחרתיים יעשה את זה לאשתו. הוא יעריך את מה שהיא עושה, כי אבא לימד אותו שמעריכים. אז הרווחת פה שני דברים. הרווחת פה ילד מחונך, שמחר מחרתיים יהיה לו חיים תקינים עם אשתו ועם הסובב, כי הוא ידע להעריך כל דבר. והרווחת שהילד שלך ילך ויעשה יותר ויותר טוב. אז גם אצל האישה, אם תגיד לה, וואו, איזה אוכל טעים. אפילו שזה... בעזרת השם כנראה הוריד לך הרבה מהאבונות האוכל הזה שאכלת. יכול להיות שזה השם יעזור כפרת אבונות ודורייתא ומדרבנן. וואי, איזה אוכל! איזה אוכל! איזה? לא משנה, אבל איזה אוכל! מה צריך להגיד איזה? איזה אוכל! הוא לא שיקר, איזה אוכל. אבל מי שיעריך, פעם הבאה תשתדל יותר יותר, פתאום האוכל יהיה זה. אבל מי שיזלזל, הוא יגמור לו שני את האוויר, הוא לא מסוגל לעשות כלום. אבל היא תערכה, מה זה משנה? לא יצא לדעים. אז היא קלה חדשה, היא עדיין לא יודעת. מה אתה בא אליה בתביעה? אתה יודע לבשל? שכאלה גברים תן לו ביצה, הוא שורף אותה. חביתה הוא שורף, הוא לא יודע לעשות כלום. אז מה אתה מבלבל את המוח? למה אתה נולדת טבח? יש מישהו שנולד עם זה? לאט לאט, יש כאלה, יש להם כישורי, וואלה. היא למדה אפילו בגיל 10, אצל אמא שלה במטבח, בן פורת יוסף בגיל 18 של הידיים, עמידה לך כבר 20 סלטים וכמה סירים. יש כאלה, לא יעלה את זה בינתיים, השם יעזור, לאט לאט, אבל עם העידוד שלך. אבל למה אנחנו חושבים, רבותיי, שכל דבר מגיע לנו, וזה הכל בא בתביעה, והכל בא במבטים של כעסים, והשני מרגיש דחוי, השני מרגיש רע, השני מרגיש... מי צריך לעשות לו בכלל? רבותיי, פה מתחיל הנתק. פה מתחיל הנתק, ומשה רבנו, רבותיי, בשמחה מוסר נפש למען כלל ישראל. למענכם! בשבילכם, אני מוכן הכל! ורבותיי, תדעו לכם, זה בא בחשבון בבית כנסת. אתם יודעים מה, הגבאי בבית כנסת. כולם כועסים עליו. הוא רוצה לעלות שישי, אבל גם הוא רוצה לעלות שישי. והוא רוצה לעלות שישי. כמה שישי יש בשבת? שש שישים? יש שישי אחד. אז במילא צריך להכריע בין כמה. אז הכרעת לכאן, אז הוא יגיד למה. הכרעת לצד השני, אז הוא יגיד למה. מה שלא תעשה, אי אפשר לצאת ידי חובת ציבור. ואי אפשר לצאת ידי חובת ציבור. תשים את המזגנים שבת על 24? למה לא שמת 23? שמת 23? מה שמו, כואב לי אגב בגללו, שישים 24. מה שאתה לא תעשה, חובת ציבור אי אפשר לצאת, רבותיי. אי אפשר לצאת. אמרתי להם, זה מוצא שבת. תראו, אצל האשכנזים מברכים כל שבת את הגבאים ואת כל העוסקים עם הציבור. וכל העוסקים עם הציבור, המקום ירפא לכל מכותם. למה יש להם רק מכות? דברים טובים לא תקבל, אתה תקבל מכות. כולם כועסים עליך. בואי נה, מה עם מה שאני כן עושה? הוא בא מיום שישי, הוא מנקה את הבית כנסת, הוא מסדר, הוא עושה מפות. הוא בא לפניך, הוא כיוון את המזגנים, הוא קנה סעודה שלישית. מה, הוא גבוה, שיעשה. אני לא מבין את הגישה הזאת, אני לא מקבל אותה, ואני חושב שמי שיש לו קצת נפש, לא יודע, הוא בן אדם, הוא לא יכול לקבל את הגישה הזאת. תודה. בואי נה, כל הכבוד לך, תודה רבה. חפץ חיים. עליו השלום. איש, איש, אתם יודעים מה זה איש? אדם גדול.
מנץ' ביידיש, איש, אדם, מנץ'. הם היו רוצים להגדיר אצל, אצל הצדיקים הגדולים, המילה הכי בישיבות, המילה הכי גדולה להגיד על בן אדם, זה היה, הוא היה מנץ', הוא היה בן אדם. להגיד בן אדם, וואו, זה סי. חפץ חיים, שהיה אדם גדול, שהיה בן אדם. הוא יום אחד נכנס לקיוסק, וביקש כוס גזוז. אתם שומעים, אתם זוכרים את השם הזה? גזוז. פעם הייתה להקד גזוז. אז יש גזוז. מה זה גזוז? סודה. אומרים, תגידו, אדם גזוז? מה זה גזוז? לא יודע מה אתה רוצה בכלל. פריג'ידר. תגיד לו, פריג'ידר, מה זה פריג'ידר? מקרר. הבנתי, אוקיי, בסדר. נהיינו שפה אחרת, נהיינו ככה, כולנו נהיינו סטייליסטים, ברוך השם. אז ממילא, אז היית בקוש קוס גזוז. מי שזוכר, היה קיוסקים, היה לו כזה, מי שזוכר, היה לו קוס ארוכה, והיה לו כזה בור כזה שאתה מכניס, אתה עושה קחח, הוא היה שוטף את הקוס, זוכרים? והיה לו כזה ברז, יוצא סודה. אז היה שם לפני זה פטל, ושם על זה סודה, והיה לו כפית כזאת ארוכה, שם, אני זוכר את הרעש הזה? והיית מקבל כוס סודה קרה והיה חם. וואו, כמה זה עולה? 2 שקל. 2 שקל, בדיחה. כאילו, כמו היום, 2 שקל. אז החפץ חיים קנה כזה כוס, וישב וברך ושתה. כשהוא סיים, הוא ניגש לבעל החנות ואמר לו, תודה רבה לך. אדוני, אני רוצה להגיד לך תודה רבה לך. אתה לא מבין, הייתי כל כך צמא והיה לי חם. וזה גם הרווה אותי וגם נתן לי תחושה של רעננות. תודה רבה לך. או, שמחה הרב. כשהוא יצא, ניגש אליו אחד התלמידים שלו, אומר לו, רבה, אני לא מבין, מה תודה רבה? מה תודה רבה? מה יביא לך בחינם? אתה שילמת לו 2 שקל. כמה עלה לו הסודה? אתם מכירים את כל השאר, עושים לך חשבון. כמה עלה לו הפיתה, כמה עלה הפלאפל, כמה עלה השמן. בואי נה, תראה כמה כסף הוא עשה. רגע, חשבנת גם את הסחירות ואת הארנונה ואת החשמל ואת המים? מה, מה, מה? זה פשוט מטורף. אנשים, תוך שנייה הוא נכנס לך לחנות, נכנס לך לחיים, כמה הוא מרוויח, כמה יש לך? נשאר להם כל חודש, לפחות בצד הזה 15,000. תגידי, מה יש לך? אתה מה? אתה משקעת הרווחה, אתה מביטוח לאומי, אתה מס הכנסה. יש טבע כזה, לא יודע, של חקירות נוראי. למה משה יצא עכשיו? רגע, למה אחר כך? תגידי, מה יש לך שם? יש אנשים, יש לטבע של סקרנות, איך שומעים רעש ברחוב? אתה רואה את הטריס זז. מי זה? לאן הוא הלך? למה השעה כזאת? תגיד לי, מה יש לך? אתה, מה יש לך? אתה, מה, אתה קג"ב? רבותיי, אני משתגע. אני אומר לכם, היצר של סקרנות רע. סקרנות הורגת. תדעו לכם, מי שסקרן גם מדבר הרבה לשון הרע. מה היה? מה היה? עזוב. אבל מה היה? ששש, אל תדאג, אני לא אספר לאף אחד. לשון הרע, רכילות. סתום את הפה שלך, לא ראית, לא שמעת, לא מעניין. יש לך אפילו את היצר הכי גדול עכשיו להסתכל בחלון, אל תסתכל. תגבר על זה. רבותיי, אני אומר לכם, זה יעשה לכם חיים הרבה יותר יפים. אתם לא מבינים. יעשה לך חיים, לא מעניין אותי. לפעמים אני אומר לכם, אשתי באה, לא רוצה לשמוע, לא מעניין אותי. אבל לא רוצה. ומתעצבן, לא רוצה לדעת, לא מעניין אותי. מה, את לא מבינה, לא רוצה לשמוע. אוף אתה, אוף אני, לא רוצה לשמוע, זה לא מעניין אותי בכלל. אני עוד לא גמרתי עם הבעיות שלי, מספרת לי, לא רוצה לדעת. אז פעם, פעמיים, שלוש, בוא לא מספרים לך. ברוך השם, אני לך שקט. אתה יודע מה זה אישה שפחות אוכל לך את הגולגולת? זה פחות נקר? עזבי אותי, לא רוצה לשמוע, לא מעניין. אז ספרי לי סיפורים עלינו, מה אנחנו יכולים... לא רוצה לדעת מה קורה אצל השני, זה מעניין את הסבתא. שמעת מה הוא קנה? מצידי חללית. מה זה מעניין אותי? מה זה ייתן לי משהו? זה יוסיף לי? לא רוצה לדעת, ויהי רצון שיקנה את כל המדינה. זה מעניין אותי? זה ייקח... הוא לקח לי מהכיס. אני לא רוצה לדעת. אני רוצה לומר לכם, אחים יקרים, זה איכות חיים. זה איכות חיים בעולם הזה, בעולם הבא. בעולם הבא לא יהיה לך עבודה זרה, לא יהיה לך כעסים, לא יהיה לך בעיות באמונה, לא יהיה לך בעיות של לשון הרע. מה אני צריך את השטויות הללו? רבותיי, החפץ חיים שומע את הדברים של היהודי הזה. הרב, אבל שינמת לו! חפץ חיים מסתכל עליו בעיניים של אבא טוב, של סבא טוב, ואומר לו, בני, בני, אם קרית לא שנית, ואם שנית לא שילשת, ואם שילשת לא הסבירו לך. תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. חייבים לאדם הזה הכרת הטוב או לא? הוא אומר לו, אני חושב שלא, מה שילמת לו? מה אני אגיד לך משהו? תגיד לי, הוא חייב למכור לי, הוא לא חייב למכור לי. אם עכשיו הוא אומר לי, תשמע, לא רוצה למכור. יאללה, לא באת לי טוב בעין, אין סודה. נכון? בעיקרון כן. אם הוא פתאום היה מחליט עכשיו, עזוב, אני סוגר את החנות עכשיו. אין סודה!
הוא יכול? יכול. אם רצה היום לא לפתוח בכלל, יכול? יכול. אם רצה לפתוח את החנות במקום אחר, שהיה רחוק לי, ולא איפה לשתות, אני אמור להכיר לא טובה על כל זה או לא? לא חשבתי על זה. אמר לו, חפצכם, אתה חושב בכלל? אנחנו חושבים רק מאיפה הוא הביא את הכסף, וכמה כסף הוא עושה. רגע, וכמה הוא מזיע. כמה הוא שובר את העצמות, וכמה מצווה הוא עושה שהוא באמת רץ להביא את הכסף של לגדל את ילדיו. מצווה! זה הבנים שלו! כן, אח שלי, מצווה! איזה מצווה? הגמרא אומרת, אשר עושה צדקה בכל עת. כך אומר הפסוק, זאת הגמרא. וכי אפשר לו לאדם לעשות צדקה בכל עת? מי עושה צדקה בכל עת? אלא זה המגדל בניו ובנותיו הקטנים. רבותיי, כל פרוסה שאתה נותן לבן שלך לאכול, כל עוגה, כל אפרסק, כל תפוח, כל בננה, כל טיטול, כל מטרנה, זה צדקה. שמעתם? אז הוא עושה צדקה בכסף הזה. אז שיצליח, שירוויח, שהשם יגדל אותו למעלה, מה הבעיה שלך? הצרות עין הזאת. רבותיי, זה החורבן שלנו, תדעו לכם, זה החורבן שלנו. זה החורבן שלנו, המבט הרע הזה, הרחסני הזה, הצרות עין. הגמרא אומרת שאסור לאכול אצל אדם צר עין. הגמרא אומרת שאפילו העופות מכירים בצרי העין. שמעתם? עופות. הגמרא אומרת על פסוק זה, על זה את הפסוק, כי חינם אזורה הרשת בעיני כל בעני כלף. מה זה? אומרת הגמרא, הרשת של הצר העין שהוא שם לעופות היא סתם, היא חינם. הם לא ייכנסו מהרשת שלו. עופות מזהים צרי עין, לא ייכנסו. לא ייכנסו אצלו. זאת אומרת, חבר'ה, אם אתם רואים בבית שלכם נכנסים לסלון ציפורים יונים, תהיו מבסוטים. סימן שאתם לא צרי עין. מי שרואה, וואלה, ברוך השם, לא נכנסים. מעניין באמת למה. צריכים לדעת שצר עין לא יכול לברך. טוב עין הוא יברך. אדם שיש לו טוב, טוב עין שלו טובה, הוא שמח במה שיש לשני, ויברך מכל הלב, השם ייתן לך כפלי כפליים, ולא בתוך הלב עובר. אך שמך, מאיפה כל הכסף? לא, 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 שמח. שיהיה לך אוטו חדש, שיהיה לך בית חדש, שיהיה לך וילה 80 קומות. אכפת לי. אני שמח בשמחתך, לא חסר לי. אם היה מגיע לי, היה מגיע עד אליי. מה שלא שלי, אין אדם הוגע ואוכל לחברו, אפילו קיבלו נימה. זה לא קרה זה לזה. חפץ חיים יום אחד הולך ברחוב, עוד סיפור. הוא רואה את מטטי הרחובות. הוא קם בארבע בבוקר, חפץ חיים ללמוד, רואה אותו מטטי את הרחובות. ניגש אליו, רבי יהודי, השם יברר אותך. אני רציתי להגיד לך הרבה זמן, תודה רבה. יישר כוח, בזכותך הרחוב שלנו נקי. איזה צדיק אתה. אתה יודע, בזכותך הולכים ברחוב נקי. איך אנשים מסתכלים ברחוב, אתה יודע, רחובות. חלק זה, חלוץ, זה, איזה עבודה מצא. סלח לי, אם לא היה מישהו שישתה את הרחובות, איך היית הולך? על השפעה ולכלום. אותו אחד שלקח על עצמת המשרה הזאת, תראו, מה שאדם לא יעשה, יש למה לדבר. או מיליונר, למה הוא מיליונר? או עני, איזה טבע, למה הוא לא עובד? כאילו, אי אפשר לצאת, כאילו, אנחנו מגיעים למצב שאנחנו כל הזמן מבקרים. מה שההוא לא יעשה, משה יצא מוקדם, למה הוא יצא מוקדם? הוא יצא מאוחר, למה יצא מאוחר? הוא יצא באמצע, למה יצא באמצע? מה אתה רוצה? זאת אומרת, רבותיי, שזה באמת לא הסיבה. לא מחפשים סיבה. זה אני מחפש אותך. יש טבע לחפש בני אדם. אנחנו מחפשים להאשים. למה? כי זה עושה לי שקט. לי זה עושה מצפון נקי, כי זה טעות אופטית, אבל זה ככה עובד. כאילו, אם הוא לא טוב, אז אני טוב. אתם מבינים? כאילו, אם אני אקטין את השני, אני אהיה גבוה. זה נכון או לא נכון? אם אני אעשה אותך קטן, אני אהיה גדול? אם אני אעשה אותך קטן, אני נהייתי עוד יותר קטן. כי מי שמקטין את האחרים, הוא בעצמו רע. אני צריך לדעת להעריך. רבותיי, בואו נצא מפה היום מנקודת מחשבה אחרת. קודם כל, יצר הסקרנות להזיז אותו הצידה מאיתנו. אני אומר לכם, רבותיי, מי שרוצה לחיות חיים טובים ולא מלא קינה, שנאה ותחרות, יודעים, אני אמרתי לכם פעם, שכשהקדוש ברוך הוא נתן מכה לדור המבול, אחרי זה הוא שם קשת בענן. שאלתי, למה דווקא קשת כדי לעשות באמת שלום? אז יש את ההסבר היפה והנפלא והמדהים והוואו של הרמב"ן. אין דברים כאלה, אומר הרמב"ן, קשת, כשאני יורה, אז הקשת היא לכיוון שלי, כן? כשרוצים לעשות שלום, אחרי זה כשאת הקשת הפוך, אני אומר לך כאילו, אני לא יורה, הקשת לכיוון שלי.
אנחנו עושים לב שתמיד הקשת בשמיים היא הולכת הפוך, ככה. למה? להראות שזה כביכול לכיוון מעלה. שלום, אין מלחמה. אבל אני עמדתי ושאלתי בסייעתא דשמיא, תגיד לי, למה דווקא קשת? מה, כבר יכולה לך לשים פרשה? לא יודע מה, ולמה כל הצבעים האלה? קשת, אם נתבונן בה, נראה שאני אומר להתבונן בה, אני לא מתגמל להתבונן בקשת, כי אסור להסתכל בקשת הרבה. כלומר, אומר, מי שמסתכל בקשת עיניו כהות, חס ושלום נהיה עיוור. קשת משתכלים בשביל לברך ומורידים. כמו ברכת לבנה גם כן, אסור להסתכל הרבה. מסתכל, כמו שאסור לאדם שיקדש אישה קודם שיראנה, כך אסור לקדש לבנה קודם שיראנה. אז ברגע שמגיע לפסוק, קירה שמך, מעשה עצבותיך, ירח! עכשיו אני מסתכל, רואה שהיא קשירה לברכה אין עננים, וכוכבים אשר כונן, אתה מסתכל כמה כוכבים, וברוך אתה השם, ברך את הברכה, בסייעתא דשמיא, בסדר. אבל רבותיי, למה דווקא קשת? למה כל זה? קשת ראשי תיבות, מי שישים לב, קנאה, שנאה, תחרות. כך כתבתי בזמנו על הגמרא שלי, שהייתי לומד אצל הרב טורשין. זאת אומרת, קשת, אם תשימו לב, קשת זה מלחמה. תראו, בתוך הקשת מלא צבעים עזים, וכל אחד כביכול מנסה להתגאות על חברו, אני יותר יפה ממך, זה צבעים עזים. קשת, יש לה קטע שכמה אתה מותח אותה יותר, חצי עוף יותר רחוק. כמה שאתה תמתח יותר את התאוות שלך, אתה תלך יותר רחוק בחיים שלך. אתה תחפש יום ולילה, ותרדוף, כמו שאומר הגאון מוילנה, דומה לשותה מים מלוכים, כל הזמן נהיה יותר צמא, ככה זה יעבור. אחים יקרים צריכים לדעת, קשת, בא ללמד את בני האדם, תדעו לכם, דור המבול סבלו מקנאה, שנאה ותחרות, בשביל זה הם הביאו מבול לעולם. תזכרו בזה, תפסיק לקנא, תפסיק לשנות, תפסיק להתחרות, הקנאה והתחרות מביאים לשנאה. תפסיק, תהיה שמח במה שיש לך. תדע להסתכל על השני בעין טובה ולא בעין רעה. תדע להסתכל על מה שיש לחבר שלך בתור וואו, דוד המלך, דוד המלך! משיח אלוקים! דוד המלך, רגל רביעית למרכבה. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע ריבונו של עולם, נתת שמחה בליבי, שימו לב טוב, מעט דגנם ותירושם רבו. מה זה? מה זה המילים האלה? ריבונו של עולם, בזמנם זה לא כמו היום. היום אתה יכול לראות בן אדם עשיר לפי החנות פלאפל שלו. הוא עשיר, לך תדע כמה לפות מוכר ביום בשוער בשנה. ההוא עשיר, לך תדע כמה מכונות כביסה מחר היום. פעם לא היה, לא מכונות כביסה ולא פקסים, לא היה כלום. פעם, חיים של אדם נמדדים שהוא עשיר לפי התבואה שלו. אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, נתת שמחה בליבי, אתה יודע מתי? מעט דגנם ותירושם רבו. חז"ל אומרים שאסור לאדם לעמוד על שדה חברו בשעה שעומדת בקמותיה. מסתכל, למה זה? זה קריאה. תראה כמה יצא לו. עוד פק סד עינה, עוד מעט כל הסדי שריף לו. סבא שלי עליו השלום סיפר לי, היה לי סבא ענק. ענק, אתם יודעים מה זה ענק? הוא היה 1.90 מטר. הוא היה כזה גודל. הוא היה מרים לולים של תרנגולים. אחים שלי ראו את זה, אבא שלי. הוא היה מרים לולים של תרנגולים שארבע אנשים מרים אותם ביחד, 150 קילו, היה מרים אותו לבד, שם אותו על העגלה. טק, טק, הוא היה ענק. אומר לי, אבא, ככה הוא מספר לי, אבא, אני אספר לך. אני הבאתי דלעת 100 קילו. הרמתי אותה, שמתי בחנות. אומר לי, אתה יודע איזה דלעת? אומר לי, אני ראיתי בעיניים שלי. אשתה אחת עברה, עשתה, איזה דלעת? אומר, אתה מאמין, הדלעת נפלה, פוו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 ו מה אתה מסתכל? יש תדעו לכם שהבן שלך כותב שמי שמתפעל ממשהו של חבר שלו, עין הרע זה לא דבר שהוא מופקע. הגמרא אומרת 99 בבית הקברות מתו מעין הרע ואחד מיתת עצמו. שתבינו, 99 מעין הרע ואחד מיתת עצמו. הבן שלך כותב, מי שרואה אוטו חדש של מישהו, או איזה דבר חדש, או איזה בית חדש שקנה, אומר הבן שלך, והוא ניזוק, בשמיים ישלם על זה. הוא נקרא גזלן, שמעתם? הוא אומר, חייב לומר בן פורת יוסף. יש כאלה אומרים, בלי עין הרע. מרן הרב עובדיה אומר, מה זה בלי עין הרע? יש לי מילה כזאת, חז"ל לימדו אותם בפורת יוסף, מה זה בלי עין הרע? הרב היה אומר ככה, זה כמו אתה נותן לחבר שלך כאפה, בלי כאבים.
אתה לא כאפה, פיצצת לו את הפנים? מי כאבי? מה אמרת? אבל הלחש הזה שאומר בן פורת יוסף, אז זה, יש לזה כוח, מהתורה. כך לימדו אותנו חז"ל. אז זה צריך להיזהר, לא להתפעל. יש לפעמים גם אנשים, מלבישים את הילדים שלהם יותר מדי יפה. חושבים תחרות. קונים לא מותגים. מה זה השטויות האלה? קונים לילד בן 4, חולצה ב-400 שקל. מכנסיים ב-700. אתה משוגע. וזה מותג. עכשיו, אני לא מבין במותגים. אנשים, ראית איזה חולצה? חולצה לבנה. מה לבנה? חולצה, שמה זה? מה יש לה? יעפה? לא איזה של... לא יודע איזה שמות יש להם, יש כל מיני שמות של שדים ורוחות יש להם. אתה יודע איזה חולצה זה של אלברטיני, ג'ונג'יני, לא יודע של ג'יני, איזה ג'יני זה היה. אנשים מתפעלים. אנשים מתפעלים, איזה ילד יפה, איזה בגדים. בן איש חי, בספרו חוקי אנשים, תקראו את זה. אומר באותם אנשים, אני נזהר בלשון שלי, באותן אנשים שמלבישות את בגדי ילדיהם, בגדי פאר יימח שמם, זה הלשון שהוא מקלל אותם, מקלל אותם, שבגללם הילדים שלהם מתים קטנים, ככה הוא אומר, מעין הרע של אנשים. ילד הוא מאוד רגיש לעין הרע, יותר מבן אדם גדול, תדעו לכם את זה, זה נורא והיום. אנשים משחקים עם זה, בשביל מה? בשביל מה? מה אתה מושך העיניים? מה אתה מושך העיניים? למה השטויות הללו? תלביש את הבגדים, בסדר, נורמלי, לא השתגע. מה אתה משתגע? אחר כך יש לך בעיה, יש לך סבלנות לשבת בבר מינן במיון, לשבת... מה אתה צריך את הצרות האלה, תגיד לי? מה אנחנו מחפשים להרשים את מי? רבותיי, תדעו לכם, זה דברים שאנשים לא רואים אותם ביום יום. הפוך, כולם עושים תחרויות. אז דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, ריבונו של עולם, נתת שמחה בליבי, מתי? באמת, דגנן בתירושן רבו, שאני עברתי וראיתי שהשדה של דואג והחיתופל, הסונים שלי, עלתה בקמותיה, הייתי מאושר, בנו של העולם, איזה איך אני שמח בשבילהם, אבל זה הסונים שלך. זה דוד המלך לא היה דבר כזה. ואני בחלותם לבושי שק, עיניתי בעצום נפשי. דוד המלך מעיד, אומר רשי, מי זה בחלותם? שדוד, שדואג והחיתופל חולים, אני הייתי לובש שק ועושה צום שיעור בריאים. הדבר שנעשה את זה להורים שלנו, עשה את זה לסונים שלו. אבל תראי, בואו תבינו על מה מדובר כאן. דוד המלך מלמד אותך איך אדם יכול להיות בעולם הזה לחיות בעולם הבא. הוא לא מקנה באף אחד, הוא לא שונא אף אחד. שונאים אותו כן, הוא לא שונא אף אחד. הוא אוהב את כולם. הוא יודע שכולם שליחים שלו, השם אמר לו, כלל, כן. אז העולם שלנו, רבותיי, יכול להיות כל כך יפה כאן ושם. לא העולם הבא. למה זה? עולמך תראה בחייך, פה, בחיים חיותך תראה עולם. שלמות. שתבח שמו לעד. כל מן דעביד רחמנא לטב אביד. וכל מה שהשם עושה זה אמת. והדיין דיין אמת, והדין דין אמת. ואין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. צדיק וישר הוא. וואי, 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 מה אני אגיד לכם? אך, יש דברים בחיים שאתה רואה אותם, אתה מזדעזע. ואתה אומר, איי, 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 אילו ראו את זה בני העולם. כל אלה שמראים להם בטלוויזיה את השטויות שעובדים עליהם, חרדים, חרדים. אתמול בבוקר קיבלתי פצצה. פצצה קיבלתי. בום, לתוך הפנים. מה? נוסע לישיבה, פלל שחרית, אמרתי לבחורים, בחורים בישיבה, עד אתמול בישיבה. שירו תשעה באב, שכל הישיבות כבר הלכו ביום חמישי, אצלנו נשארו תשעה באב, פעלים איתנו, אמרתי להם, תשארו עוד יום, וחלק נשארו גם עד עכשיו, נמצאים, אמרתי להם, מה תלכו הביתה, תשארו פה. אז אני נמצא שם. בא לפלל שחרית, אני רוצה לרדת מהאוטו, אני רואה הרב חדד מתקשר. הרב חדד זה יהודי שמלמד בישיבה שלנו, יהודי תלמיד חכם עצום, תלמידים של הרב מזוז, תלמיד חכם עצום. כל התורה פורסה לו על כף ידו, מתמיד עצום, לא פסיק פומי מגרסה, כמו שאני אומר לכם. וירא שמיים ובעל אמונה פחד אמין. אני אומר לכם, הבן אדם הזה פלא פלאות. הרב חדד מתקשר אליי בשעה כזאת, בחיים הוא לא מתקשר אליי עוד בשעה כזאת. הלו, בוקר טוב, כבוד הרב, כן הרב, מה? אני לא יודע איך להגיד לך את זה, לצערי לא איש בשורה אנוכי היום. מה קרה? אני לא יודע איך להגיד את זה, אתה יודע מה? מספר לי שאשתו נפטרה. בת 54. מה? לא, הרב, מי הרב מתכוון? מי נפטר? איך? מה? מתי נפטרה? הבוקר. איך?
לא הייתה חולה, לא שמעתי כלום. מה, ישנה ולא קמה? אומר לי בערך. אני הודיע לכם מתי הלוויה. וואו, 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 וואו. היה קשה לי לשמוע את זה. תודיע לבחורים, תודיע לאברכים. מה אני אגיד לכם, הייתי בבני ברק בהלוויה, זה היה קשה. יש להם ילד ב-12, לשמוע אותו אומר קדיש. זה משהו שלא נתפס. זה אישה גדולה מהחיים, יראת שמיים ובעלת מידות וחסד, אין דברים כאלה. היא טיפלה בבת של הרב מזוז, שהייתה חולה, מי שזוכר מה, היא הייתה מאוד קשה. הייתה במצב סיעודי גם נורא. 3 שנים הייתה אצלם בבית, היא טיפלה בה, אישה לא. כמו בת שלה. קושי הולכת, הכל פיני פלאות. והרב חדד שיבדל לחיים בחיים שלו, לא ידע מה זה בנק, מה זה, הכל היא עושה. אתה לא עושה כלום, אתה רק לומד. זה מה שמעניין אותה. אתם יודעים, בן אדם שאני דיברתי כשאני הספדתי, והוא ישב והתפרק על הכיסא. דיברו רבנים, דיברו רבנים, דיברו רבנים, פתאום נתנו לו לדבר. הוא אמר, השם נתן, והשם לקח, יהיה שם השם מבורך. הוא אמר, הכאב הוא גדול, גדול ועצום, אבל האמונה הרבה יותר גדולה. בחורים מהישיבה הלכו היום לנחם אותו. הם הרגישו שהוא יכול לנחם אותם. הוא אומר, בואי נאו, זה לא להאמין, הבן אדם יושב, לומד, פנים שלו רגילות, לא נראה עליו כלום. רבותיי, לראות אנשים עם אמונה, כמו שתראו פה שבוע הבא בעזרת השם את חיות, הבן אדם הולך לך למירון עם, עם הבן שלו ועם תלמיד שלו מהבית ספר, חוזר בלעדיהם. חוזר בלעדיהם. ואתה שומע אותו מדבר באיזה אמונה אתה... אני אומר לכם, השיעור אמונה הכי גדול שלי בחיים זה היה שהייתי אצלו, הלכתי לשבעה לנחם. לא היה דבר כזה. לשמוע את הבן אדם בתוך השבעה, באיזה אמונה. הוא אומר שרבי שמעון נתן לו את המתנה הכי גדולה שיכולה להיות, שהוא קיבל את הבן שלו בישיבה של מעלה. לראות אמונה כזאת, רבותיי, ואתה שומע בתקשורת כל הדיבורים, בואו תראו, בואו תסתכלו, בואו תראו איזה עם זה. בואו תראו מה זה הנחלה הזאת שנקראת אמונה. רבותיי, לחיות עם אמונה זו עוצמה, תדעו לכם, עוצמה. עוצמה של ממש. אני לא מסתכל על מה שיש לאחר, כי במילה אני לא אקבל משם שום דבר. ואני שמח במה שיש לאחר, כי זה רצון השם. ואני שמח מאוד עם רצונו יתברך, שיתקיים ויתקיים, כמו שדוד המלך אומר. אז למה אני צריך להיכנס, רבותיי? למה צריך ללכת עם לב, עם לב חמוץ, עם פנים חמוצות? ו... אתם יודעים, אני אמרתי. אני אמרתי ככה, אדם שהוא יש לו עין טובה, יש לו המון שמחות בחיים. למה? שמחה שלו, שמחה של ילדיו, שמחה של השכנים, שמחה של החברים, שמחה של המכרים ושל הידידים ושל הרחוקים והקרובים, לא משנה. כל שמחה, וואו, הוא שמח בשביל היהודי. ושמחתו של הצער עין מאוד קטנה. זה מתרכז אולי בו, בילדיו, בחוג המצומצם, ואחר כך כל השמחות של האחרים בשבילו זה צער. מה אתה מדבר? מחתן את הבן שלו? איפה יש להם מזל כזה? עוד ילד הוא מחתן? מה הוא קנה בית? מה קנה זה? מה הביא אותו? מה החליף עבודה? מה קיבל? מסכן, רבותיי, כל חייו הוא מצטמק ורע לו. זה בן אדם שצריך אשפוז. זה בן אדם חולה נפש. רבותיי, זו מחלת נפש. חסר לו באמונה, זה לא חסר, אין לו אמונה בכלל. הוא כל הזמן רוטן, הוא כל הזמן כועס. למה הרב עשה ככה ולמה עשו ככה? ולה... יש אנשים כל הזמן מתלוננים, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין. הם לא יודעים להחליק דברים, לא יודעים... היום בצהריים. הילדים שלי שברו לי את העצמות. אין מה לעשות, אני בן הזמן אני חייב לשבור את העצמות בשבילהם. איך אמר פעם ראש שבעה אחד גדול היה, מישהו נכנס אליו הביתה, דופק בדלת, פתאום פותחים את הדלת, הוא רואה את הראש שבעה. בוגה! הולך על 4, הבן שלו יושב עליו, עושה לו דיו! אז התלמיד רואה את זה, אומר חילה הרב, מה זה? מה לא צריך, אני אגיד לך את האמת? עכשיו שהוא קטן, הוא הרבה יותר קל משהו בגיל 18. אז שהוא יעשה לי דיו, אז זה יהיה מאוד כואב. אז אני מעדיף לעשות את זה היום, שאני צריך לעשות את זה אחר כך. כמה הוא צודק.
צריך לדעת, צריך לשחק עם ילדים, צריך לתת להם את החופש שלהם, אין מה לעשות. אז היום בבוקר, שיא החום, אבא, אין מה לעשות, זה גזירת הכתוב, חייבים ללכת. טוב, חייבים, חייבים, יאללה, אין מה לעשות. נסעתי איתם לגני יהושע, ברוך השם, איזה חום היה, השתבר שמו לעד, ובזכות זה היה ריק, הייתי שם כמעט לבד. אם הייתי רוצה לארגן מניין, זה היה בעיה. קיצור, הגעתי לשם, אבא, בוא נזכיר, בגי. בגי זה האופניים האלה, יושבים שתיים, ופדלים. אז לקחתי שתיים ועוד שתיים, ולאחד נתתי אחד, ואני נוסע איתם. כבר הרגליים שלי לא ססות, אני מרגיש כבר, הברכיים שלי עושים, מרגיש כבר הכל חורק. זה כבר חתיאר, מה? שהם יש להם מרד, אבא תיסע, אבא תיסע, אני נוסע, מה אני נראה לכם פה, אולימפיאדה? נוסעים, נוסעים, אני כולי באים, מזיע. חוזרים, טוב, צריך להחזיר את האוטו, אני מחזיר. ואני מחכה, מחכה. ריבונו של עולם, איך אין לי כוח לפגוש את אלה? באים זוג מבוגרים. אדוני, מקום שלך לא מתוחזק, לא שימנת בחיים את האופניים, אנחנו כמעט היינו עושים תאונה. איפה תאונה? מה אתה בכביש? מה הפלא שיש תאונות בעולם? איפה אנחנו? מה הפלא שיש תאונות בעולם? גני יהושע, אולי ג'וקים היה שם, בקוש היה אנשים. מה הפלא שיש תאונות בעולם? ואנחנו נטבע אותך ונביא פה בודק. תגיד, מה אתם רוצים? תנו לבן אדם לעבוד. כן, ואנחנו ראינו במפורש, שנתקענו עם האופניים והחלפת אותם, השארת אותם פה בשביל לתת אותם למישהו אחר. למה אתה לא? אמר להם, אבל נכנס אותם פנימה למוסך שיתקנו אותם. לא! אתה לא שם את השמן, אני שם שמן פעם בשבוע. אתה לא שם שמן, אבל אני כן שם שמן. אתה לא שם שמן. ואשתו אומרת, אתה לא שם שמן, עזוב אותו. אנחנו נביא פה בודק ונביא פה את רפי גינת. מה אתם רוצים? אתם לא רוצים להזכיר אופניים, לכו הביתה. תנו לבן אדם לעבוד, תעזבו אותו בשקט. אני אומר לכם, כאב לי פה. זה כל כך מציק, אנשים לא יכולים לשבת בשקט. תגיד לי, אתה בגיל בשביל אופניים? וואלה, אתה בן 70. איזה אופניים? מה אתה עושה לי ככה? זה לא שאין שמן באופניים, יש לך שמן בברכיים. אתם מבינים? זה מטורף! אתה משוגע לגמרי. אבל די, זה אופי של אנשים, תראו אותם כמו רוטוויילרים. רק תעשה טעות. אתה מכירים את אלה? למה אתה עושה ככה? מכירים את אלה? כן, אבל למה אתה עושה ככה? טוב, סליחה. כן, כן, סליחה, אבל למה אתה עושה ככה? אתה לא יכול לצאת מהם. יש אנשים, הם חולים, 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 חולים. רבותיי, אני אומר, הלילה צריך לכם, בואו נתפלא שאנחנו נהיה כאלה. אנחנו פשוט לא שמים לב שאנחנו נהיים כאלה. יש כאלה הורים, גם שמעירים לילד, למה עשית? כן, כן, אבל למה עשית? הם מדברים תמיד שתיים מקרא ואחד תרגום. עזוב אותו, אבל די, די, רד, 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 תלמד. אמרת את שלך, הערת, די, תן לו עכשיו אוויר. מה אתה מועך את הבן אדם שישנה? אתם יודעים, השבוע שמעתי סיפור, בזה אני אסיים. סיפור מטורף. תראו מה זה חכמים של עם ישראל. הוולבה היה מחנך דגול ברמות על. הוא מבין בחוכמת הנפש ברמות שאין דברים כאלה. כל אלה שאתם מכירים, קאוצ'רים, מאוצ'רים, כל הבלבולי מוח האלה, בסדר, לא חייל בלזלזל במישהו, אבל הם כאלה קטנים ליד החוכמה של הרב גרשון אידלשטיין, ליד החוכמה של הרב שטיידמן עליו השלום. בעיני, זו חוכמה של תורה, זה לא קאוצ'ר, מאוצ'ר, זה תלמד, גם שלא תלמד לא תגיע לקרסוליים שלו, מילה אחת שלו זה בבבם, זה תורה. בקיצור, רבותיי, הרב וולבה יושב בבית, היה לו שבת חתן. מתארים לעצמכם, הרב וולבה זה אדם שכל גדולי ישראל מכירים אותו. ויושבים איתו בשולחן בסעודת שבת חתן מלא רבנים, וגדולים, ותלמידי חכמים, ונכנסים ויוצאים. והיה לו בן אחד שירד מהפסים. לא שבת, לא תפילין, לא כלום. נדה! כלום. באמצע שהם יושבים ושרים שירי שבת, שירי חתן, שירי קלה. התחשיט הגיע! התחשיט הגיע! עכשיו איך הוא מגיע? לא רואה בעיניים! איך שכל הרבים יושבים, הוא שולחץ בפעמון בשבת. טן דן! מי זה הגיע? גוי שבת? מי בא? נכנס בחור עם סיגריה, דולקת, עם מפתחות של האוטו. איי! איי, בטח איי, כואב מאוד, איי. כולם משתכלים, מסתכלים על הרב וולבה. כאילו, לא, מי זה? אומר להם, זה הבן שלי. הוא קם, חיבק אותו, אומר, בוא נה. בוא שם ליד אבא. זה החמין שאתה אוהב! אמא הכינה בשבילך! וכולם היו ישר מתביישים בבן שלהם. מה אתה עושה? אתה לא מתבייש? יש פה אנשים? ולא רואה אף אחד בעיניים. שימו לב, יושב פה.
מזג לוחמים. אתה רוצה עוד? קח חלה, קח רחמניה. אתה רוצה סלטים? הלך הביא לו שתייה. בואי נעדים במקומו, לוקח את המצקת, איך שהוא נכנס, נותן לו בתוך הראש. כאילו מה, מה אתה רציני? רבותיי, הבן הזה היום ראש ישיבה גדול. אם אבא שלו היה נוהג כמו שאנחנו חשבנו, לרצות את האחרים, מה הם יגידו, איזה בן יש לך, הבן שלהם היה ראש מאפיה גדול. יש גישה לרצות את בני האדם, יש גישה לרצות את מי שצריך לרצות. את אשתך, את הבן שלך, את הקדוש ברוך הוא. איך אתה מה אומרים אחרים, תגיד, אתה מבלת המון. מה זה מעניין לך? זה הנושא עכשיו, האחרים. שתו מים, תאכלו חומוס, זה לא מעניין מה תעשו. זה הבן, זה הנידון, בזה אני עוסק. אותי משה רבנו אף פעם לא עשה חשבון מה יגידו האחרים. תגידו עליי שאני יוצא מהבית כי רבתי עם אשתי. תגידו עליי שאני יוצא מאוחר כי אני מתכנן עליכם רעות. תראו לעצמכם שמישהו יגידו עכשיו, חבר'ה, אתם רואים בחוץ איזה זריחה? לא. אתה תיכעס עליו? הוא לא נורמלי. אחד יקריא לך באמצע היום, בואי נה, מה קרה היום? נהיית שקיעת החמה כזה מוקדם. שיא היום. שמי יעזור לו, כנראה קיבל מחלה בעיניים, איך תדע מה עובר עליו. אתה תכעס עליו. יש לנו בעיה שאנחנו לוקחים דברים יותר מדי ברצינות כשהם לא רציניים. אנחנו צריכים לדעת על מה כן התייחס ועל מה לא. כשאנחנו נדע רבותיי על מה מתייחסים באמת, מה שווה תגובה ומה לא שווה תגובה בכלל. למה אני צריך בחיים שלי לשים את המבט? את הזרקור, את ה, את ה, את ה, את אותו, איך קוראים לזה, לייזר שאני מכוון, טאק, זהו זה, זו הנקודה. לשם אני צריך להגיע? הכל בסדר. כל הבעיה מתחילה שהקווים מתשתשים ואני בכלל לא יודע מה אני רוצה מעצמי. אני לא יודע מה המטרה. אני אומר לכם, אני מכיר הורים שבאו אליי ו... רותנים וצועקים, למה כי לא קיבלו את הבן שלו בישיבה הזו והזו? והבן שלו בכלל לא רוצה להיות בישיבה הזו והזו, כי זה לא לרמה שלו, כי הילד ברמה כזו והישיבה ברמה כזו. וכשאתה אומר לאבא, מציע לו ישיבה שמתאימה לרמת הבן שלו, הוא גם מתעצבן. מה? מה אתה חושב שאני טמבל? מה יגידו עליי? שמתם לב, הוא לא חושב על הבן שלו. מה יגידו עליי? הבן שלו לומד בישיבה כזו נמוכה? זאת אומרת שהוא מוכן להקריב את הבן שלו על המזבח של הכבוד שלו, לשים אותו בישיבה הכי גבוהה שלא מתאימה לו. ילד שנכנס לישיבה, שתבינו, שהוא לא ברמה, זה כמו לשים בן אדם עכשיו בשיעור סינית. מדברים סינית והוא יושב. הוא לא מבין כלום. מה נראה לכם? כמה זמן מחזיק בן אדם שיושב סתם ככה? יום, יומיים, שבוע, שבועיים, עד שהוא נזרק לחור. מה אבא שלו עשה? אתה יודע איפה הבן שלי? פונוביץ'. לא. תגיד, אתה משוגע? הבן שלך לא מתאים לחצי מזה גם. אחד הולך קודם לבן שלו נעליים, היו 36, שם לו 48. הבן שלו הולך, אבא רגע, ברח לי הנעל! תגיד לי, מה אתה קנית לנו סירה? תביא לו גם משותים וזהו. זה לא נעל! זה לא מתאים לו! אנחנו צריכים להבין, אני לא אמור לקחת את הבן שלי כקורבן על הגאווה שלי. הבן שלך לא מתאים לפה, מה אתה רוצה לעשות? אתם לא מבינים כמה ילדים כאלה שילמו בתורה שלהם ובמצוות שלהם בגלל השטויות האלה. בגלל השטויות האלה של הורים שהוא חושב שהוא משחק אותה שהוא רוצה את טובת בנו. הוא שקרן. הוא מחפש את הכבוד העצמי שלו. רבותיי, בואו נמקד את, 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 את הנקודות למקום הנכון שלנו. כי אנחנו נעבוד ככה. האמינו לי, העולם שלנו יהיה שלם ומושלם, מתוקן, גם פה וגם שם. דעו לכם רבותיי, זו כל התורה כולה רגל אחת. כל התורה כולה רגל אחת. פרשת ואתחנן יש בו בלימודים אינסוף, אבל אני חושב שאחד הנקודות הגדולות שצריך לשים שם את העין זה הדברים הללו, בפרט עכשיו אחרי החורבן הגדול שלנו, חורבן בית המקדש שהוא קיים כל יום לצערנו, אבל קיבלנו את, את ההרגשה הזאת בתשעה באב, בברקינות, בריחה, הרגשנו את זה, הרגשנו את זה, מי פחות ומי יותר, אבל הרגשנו את זה. לכן כל אחד ואחד מאיתנו יראה בעזרת השם ברך, ואני הראשון בעזרת השם שהשם ייתן לי כוח לנסות לראות רבותיי קצת מחוץ לקופסה, קוראים לזה, קצת. קצת לראות מה באמת השני מבקש כשהוא אומר מילה X. הוא אומר מילה X, בכלל הוא התכוון ל-Y. הוא אמר משהו אחד והוא התכוון למשהו אחר, כמו שסיפרתי לכם פעם על גדולתו של
רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עליו השלום, שהגיע אליו יהודי אחד לפני פסח ואומר לו, כבוד הרב, והוא היה ליד התלמידים שלו, אני רוצה לדעת אם אפשר לעשות ליל הסדר, אין לי יין, אפשר לעשות 4 כוסות על חלב. הרב חושב, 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 אומר לו, שנייה, אני חייב להיכנס לעיין. תלמידים שתביאו אחד על השני, הרב, צריך לעיין, אם יוצאים את החורה בחלב, איך חלב, בטח שלא יוצא. אבל מה הם ידברו, אוי ואבוי, מורה הלכה לפני רבו, והרב אומר שצריך לעיין, כנראה אנחנו אהבלי. הרב נכנס לפנים, מחכים 10 דקות, רבע שעה, בואי נה, הרב, 20 דקות הרב, בודק הלכה, הרב חזר עם תיק. כך. שם לו בפנים יין, מצות, דגים, עופות, בשר, כל צורכי הסדר. אמר לו כך, הוא לקח הלך. לא של העולם, אפילו לא שאל מה התשובה. ואנחנו לא הבנו, גם הייתה השאלה, כאילו, מה הרב? אמרו לו, הרב, מה זה? הרב, מה היה פה? אמר להם, מה לא הבנתם? מתפלא עליכם, מה לא הבנתם? לא הבנתם, הוא שאל שאלה והרב מביא לו תיק, ואיזה... מתי ראים דבר כזה שהם שלם מקבלים תיק? איפה הקושיה, איפה התשובה? עליהם, אתם לא מבינים כלום, אין לכם, חסר לכם באהבת ישראל. כשהוא שאל, אם אפשר לצאת לחוות באבא כוסות, מה אני הבנתי ישר? אין לו יין. דבר שני, גם אין לו בשר, כי אם יש לו בשר, איך הוא רוצה לשתות כוס שלישית ורביעית, מה הוא היה, או שתי חלב אחרי בשר? אז גם בשר אין לו. וכנראה, בקיצור, אין לו כלום לבן אדם הזה. אז הוא שאל שאלה, איך עושים? אז עניתי לו תשובה, הבאתי לו סל עם כל מצרכי הפסח, הוא קיבל את התשובה, ראיתם? הוא אפילו לא המשיך לשאול, הרב, נו מה התשובה? הוא קיבל תשובה. אתם הבנתם איך שומעים? כל אחד שומע איך בא לו לשמוע. המרן הרב עובדיה אמר פעם, מה אומרת על דוד המלך, דוד המלך כתוב שם, איש טוב, דוד המלך נאמר, יפה עיניים ויודע נגן. מה זה יודע נגן? בזה משתבח דוד המלך שהוא יודע לעשות טררם טררם, אומר הרב עובדיה, מה זה יודע נגן? מה הוא, מלהקת אהוד? מה הוא? מה יש לו? אומר לו, ויודע נגן, ואומרת הגמרא, מה זה יודע נגן? שיודע להישאל. מה זה יודע להישאל? שימו לב, אדם ששואלים אותו שאלה, הוא צריך לדעת להקשיב לשאלה. כי אתה יכול לשמוע את השאלה איך שבא לך לשמוע. מה שאומר הרב ידובי דוגמה, היה הנציב מוולוז'ין, עליו השלום. הוא היה בבית המדרש, ויום אחד הגיע מישהו לשאול שאלה, תמיד אומרים לשאול שאלות בהלכה. נכנס איזה עגלון אחד, שלום, איפה הרב? אמרו, עכשיו הוא יצא. התלמידים אומרים, איי, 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 יש לי שאלה בהלכה. מתי הוא יבוא? הוא לא יודע, לא יודעים. מי יודע איפה הרב הלך, הוא יודע, עזור. טוב, תשאל אותנו, אולי אנחנו נדע. אמר להם, תגידו לי, אני כהן, מותר לי לקחת גרושה? זה אפילו תינוקות יודעים. השתגעת, גרושה, אתה כהן. תודה רבה, מחילה. הוא יצא, ויח זה יצא, יצא, ויבוא הרב מצדו. הרב נכנס. אמר להם, הרב, מה? מה אתם כולכם ככה עובדים? מה היה? הרב, היה פה עגל, לא נחשב, רוצה לשאול שאלה. נו, ו? הרב שהרב לא פה, הוא שאל אותנו. מה הוא שאל? הוא שאל אם מותר לו לקחת גרושה. ומה עניתם לו? בטח שעשו. שוגעי, תקראו לו מהר. קראו לו. כן, מה אתה רוצה? אמר לו, הרב, אני יכול לקחת גרושה. אמר לו, לאן אתה רוצה לקחת אותה? פה קרוב או רחוק? הוא עגלון, הוא רוצה לקחת אותה בעגלה, אמרו לו, עשו. אמר לו, קרוב, אמר לו, אתה יכול לקחת אותה, אני חוד, הכל בסדר, זה ביום, אתה יכול לנסוע. מה הם שמעו? מה הוא שמע? כל אחד שומע מה רוצה לשמוע. תגיד לי, אתה יודע להישאל? יודע נגן. שמתם לב, למה זה נגן? לפי הניגון, אפשר להבין גם מה בן אדם שואל. שים לב, מי עומד לפניך? מה הוא שואל? תסתכל. הוא אתה, עזור, אתה בבל תבוח. תקשיב לבן אדם, תראה מה הוא צועק מפה. לפעמים אישה צועקת על הבעל שלה, היא לא מתכוון לצעוק עליך. היא רוצה לצעוק לך, אני לא יכולה יותר! היא צועקת, אתה חושב שהיא צועקת עליך, היא לא צועקת עליך, היא צועקת, הצילו. הבעל מתעצבן, וסתם נהיה, תרגיע, תגיד, וואה, איך אני מבין אותך, קשה לך, שב. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, אחד המילים הכי קשות בדור הזה, הכי חסרות, אני מבין אותך. כשבן אדם הגיע, ילד, או אישה, או לא משנה מי, מבין שאתה לא מבין אותו, זהו, עכשיו נוצר ביניכם קיר. מהיום הוא לא ידבר איתך, הוא מדבר איתך, הוא לא יגלה לך את נפשו, הוא לא יגלה לך את סודו. אתם יודעים כמה אנשים מספרים לי את כל ליבם, את הדברים הכי נוראים שהם עשו בחיים שאתם מספרים לי? אתם יודעים למה? כי אני תמיד מבין אותם, ואני תמיד אוהב לדון אותם בקו זכות ולתת להם פתח אחרי לצאת משם. אני אף פעם לא, מה עשית? מה אני יודע אם הייתי במקומו להתיישב יותר גרוע?
אז אני נותן לו, בוא הנה, אני איתך, אני מבין אותך. אני מבין אותך. אני אומר לכם, אני ישבתי עם אנשים על סיפורים, זה... רק הקדוש ברוך הוא יודע מה הקירות במשרד שם. רק השם יודע, ירחם השם. אבל אני אף פעם לא נבהל. אני בתוך ליבי ודאי נבהל מעצם הדברים לאן אנשים הגיעו, אבל אתה לא נותן לו את הרגישה הזאת. נותן לו להבין שנכון, גם מהעומק שאתה נמצא יש תיקון עדיין. הכל בסדר. הקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. זכה אותנו באמת להגיע... להגיע באמת לנקודה האמיתית שאנחנו צריכים להגיע אליה. לנסות לראות בעין אחת את החסרונות שלנו ולדקן אותם, ובעין שנייה לראות את המעלות של השני. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בקרוב לגאולה שלמה, ונשלים, נשלים את הפער הזה של שנאת חינם, נעשה הרבה אהבה והרבה חיבור, והרבה קו זכות, והרבה לראות טוב אצל השני, ולא לשים עין רעה חס ושלום בממנו של השני. אז על ידי זה ודאי נזכה לגאולה שלמה, אמן, כן, יהי רצון. רבותיי, מי זוכר בפתיחת האחד? רק לפני זה אני אומר עוד פעם, שבוע הבא, בעזרת השם 8:30, אני מבקש מכולם לידע, לא לישון, לידע, גם שיש מודעות, אתם יודעים, היום אנשים לא כל כך מסכים למודעות, לדבר על זה, לידע, בשבת, לדבר על זה, לעשות מזה שיחה, לעשות מזה עניין, חבר'ה, יום שלישי, מגיע הרב חיות, זה מאוד מחזק, מאוד, מאוד מאוד מרגש, כדאי לכל אחד, אני אומר לכם, להגיע ולשמוע, וזה מאוד מאוד... זכות בשבילנו, לכל אחד מאיתנו, להגיע לראש השנה שיש לנו יהודי אחד אפילו שהבאנו, שהוא שמע והתחזק, יהודי, יהודייה, לא משנה מי, לחזק אותם, כולנו, בני איש אחד אנחנו. עלונים, יש בחוץ, לקחת עלונים לחלק, זכות גדולה לכל אחד מכם, ועוד הפעם אני אומר, רבותיי, כל אחד לשתף, מי שיש לו כבר את, את הטלפון המורעל הזה, אז לפחות אם יש לך את זה, לפחות תעשה משהו מועיל, אולי זה יוריד לך קצת בגיהנום שלך. תעשה קצת שיתופים לחברים שיגיעו לשיעורים, לפחות תגיד הקדוש ברוך הוא, ממש עולם, אני גם הזמנתי מזה לשיעורים אנשים, לא יודע, זה היה לצורך מצווה, אולי עוד יעשו לך קצת הנחה במשקל. אז זה, אני אומר, כדאי. ובעזרת השם, שבוע הבא, כמו שאמרנו, כל אחד יראה לחזק את הדבר הזה.